המצלמה. הם מעלים מנחה, יש כאן אנשים, ומזבח הזה אפילו יש לו קרנות, קרנות המזבח. וכמו שאתם רואים, אנשים מאוד אדוקים. נו, תגידו שלום, אתם ממשיכים ללכת, ואני ממשיך לצלם. עולה, משפחה יוצאת לעבודה. עוד מקדש בודיסטי, מקבץ של מקומות קדושים. מאוד צבעוני, צהוב, אדום. הטומטום ששומעים זה מישהו שבפנים שמתופף. אנחנו בתוך המקדש.